זה מאוד משמח ומרגש אותנו תמיד שבאה כזאת חבורה ענפה. זה גורם להרבה התרגשויות לכולם, גם לתלמידים, גם להורים, וגם לצוות. זה בכלל לא מובן מאליו מבחינתנו, ולמרות שזה כבר לא יודעת איזה שנה, רביעית נראה לי, זה לא משהו שאנחנו מתרגלים אליו, וזה חשוב שתדעו שזה מאוד נוגע בלבבות של כולנו, וזה לא הפך להיות משהו מובן מאליו. לקראת היום הזה התרגשות מאוד גדולה, ובכלל עם הקשר עם העמותה. כמו שלאור אמר, אנחנו בית ספר לילדים אוטיסטים ולקויי תקשורת. זה הייעוד שלנו, הייעוד שלנו לאפשר בית מצמיח לתלמידים שלא יכולים להשתלב במסגרת החינוך הרגיל, לא יכולים להיות בכיתות תקשורת, נגיד בתוך בית ספר רגיל, וזקוקים למעטפת יותר מותאמת יותר מדויקת לצרכים שלהם. אם הציפייה שלנו חברתית היא בדרך כלל שהילדים יסתגלו אל המערכת, אז גם לנו יש ציפייה כזאת, אבל בכל זאת המערכת שאנחנו נותנים יותר מותאמת. זה ככה בסוגריים אני רגע אגיד שמי שחווה בחוץ את הקושי של אחת הבנות לרדת מהסוע, אני מניחה שהיה קשה לפספס את זה, שזה היה רב עוצמה, אז זה חלק מהאתגרים המשותפים שלנו ושלה. גם בפניה עומד אתגר מאוד גדול, להצליח, ההסעה חיכתה, איזה 10 דקות בחוץ, הם הגיעו יותר מוקדם, אז דברים שהם לא פשוטים בשבילה, ואם זה לא מדויק בדיוק לצרכים שלה, זה שם אותה במצב מאוד, של קושי מאוד מאוד גדול, שגם דורש ממנה הרבה מאמץ. חלק מהתפקיד שלנו זה למצוא את הדרכים, קודם כל להצליח להגיע למקום בטוח. ראיתם שהשתמשנו למשל בכיסא, למרות שהיא לא, אין לה מגבלה פיזית, אבל בתוך הסיטואציה הזאת היא לא הייתה מסוגלת להביא את עצמה אל מרחב בטוח, ואז בתוך מרחב בטוח אפשר להתנהל בצורה הרבה יותר נינוחה. אז פגשתם את אחד האתגרים שלנו ממש על הבוקר. זה לא תמיד ככה, אבל יש לנו לאורך היום לא מעט אתגרים. ככה רק באמת שני משפטים על המאפיינים של הלקות הזאת, של האוטיזם, כמו שהיא באה לידי ביטוי אצל התלמידים שלנו. יש 4 מאפיינים. קודם כל, העניין של תקשורת, חלק מהתלמידים שיסעו איתכם לא בעלי יכולת מילולית, ויש כאלה שהם בעלי יכולת מילולית, ומי שיחווה את זה יראה את זה מיד, אבל יש גם מי שיש לו יכולת מילולית, אבל היא מצומצמת. והאתגר של להרחיב את אמצעי התקשורת ולאפשר כלי תקשורת אחרים באמצעים מגוונים, גם באמצעים של כרטיסי תקשורת, יש הרבה טכנולוגיה, אייפדים, מחשבים, מקרנים מותאמים, יש לנו הרבה אמצעים בשנים האחרונות, מאוד מרחיבים את היכולת של רכישת תקשורת. אז זה מאפיין אחד. מאפיין שני זה תפיסה חושית שונה. יכול להיות שדברים, אנחנו בדרך כלל מבסטים את עצמנו יותר בקלות, כי אנשים ממוצעים, כל אחד משהו אחר, מישהו מתעצבן, הולך להתקלח, מישהו אחר רץ בים. יש לנו כל מיני אמצעים סנסוריים שאנחנו אפילו לא שמים לב אליהם, שמאזנים אותנו. תלמידים ואנשים עם אוטיזם שגם מספרים על עצמם, החוויה החושית שלהם היא מועצמת באופן שאנחנו לא יכולים לדמיין. למשל, נגיד אור ניאון, שאנחנו רואים אותו רק כשהוא מקולקל בריצוד, אנשים אוטיסטים יכולים לראות את הריצוד הזה כשהאור תקיב. אז תחשבו לשבת בחדר שפעם זה היה, עכשיו זה כבר פחות קיים. כשהאור כל הזמן מרצה את זה, יכול לטריף אותך בלי קשר לשום דבר אחר. או צלילים מסוימים, או מגע של בגדים או של אנשים, או צפיפות לשבת בכזה חדר. לחלק מהתלמידים שלנו זה בלתי נסבל, זה לא נוח. זה לא נעים, זה לפעמים בחוויה של בלתי נסבלות, ואז זה יכול להביא או למצב קצה שאתה לא מסוגל ואתה מתפוצץ מזה, או למצב של ניסיון להימנע, ואז אתה מצמצם, עושה את עצמך יותר פסיבי כדי לא להתקל בגירויים חושיים. אז זה תקשורת, תפיסה חושית שהיא מאוד שונה. לעתים הבנה, רצון, פעם חשבו שאין רצון של אנשים אוטיסטים להיות ביחד, להיות שייכים לקבוצה. אנחנו יודעים את זה כבר הרבה שנים, אבל זה יותר ויותר גם מוכח במחקרים סביב אנשים, וגם אנשים אוטיסטים מספרים על עצמם או כותבים על עצמם שזה לא נכון, אבל זה לא פשוט, כי ההתרחשויות בו זמנית,
הקריאה של העולם החברתי, של השפה החברתית, היא מאוד מורכבת וקשורה מהמון ניואנסים. יכול להיות מצב שאני אגיד משהו, אבל אתם תבינו שאני לא מתכוונת לזה, למרות שזה מה שאני אומרת. נגיד מישהו, גם אנחנו תמיד יודעים את זה, אבל הרבה מאוד דברים לא נקראים באופן שאנחנו קוראים אותו באופן אינטואיטיבי. אז הג'ונגל, יש תחושה של ג'ונגל חברתי שצריך להצליח להתמצא בו, שהוא לא פשוט גם. והמאפיין הרביעי, שהוא גם אתגר לא פשוט, אם היינו בחוץ, אתם תראו את זה גם בתוך בית ספר של מחזור, יש ילדים שיש להם התנהגות, איזושהי התנהגות טקסית חזרתית, שהיא לא בשליטה, זה לא כי אתה בוחר לעשות את זה, זה כאילו משהו כאילו נכפה עליך. ואם אתה לא משלים את הטקס, או אם אתה לא מצליח לעשות את זה, זה גם יכול להביא אותך למצב מאוד של סטרס. סתם אחת, זה אנקדוטה ואני מסיימת לאור, שתי דקות, זה אף פעם לא. סתם אנקדוטה מעניינת, שאחד התלמידים שלנו, אנחנו עובדים עכשיו חזק מאוד עם יכולת הקלדה של תלמידים שהם לא מילולים, כדי שאפשר יהיה לפגוש משהו מהעולם הפנימי שלהם, והם יוכלו לייצג אותו בעזרת הקלדה. אחד התלמידים שלנו, שבשנה וחצי האחרונה התפתח מאוד ביכולת שלו לכתוב את מה שהוא מרגיש וחושב, המורות שאלו אותו אם הוא, יש לו התנהגות טקסית והוא נוגע בהמון דברים בדרך, אז נגיד הדרך מהסעה לתוך בית ספר יכולה לקחת רבע שעה במקום שתי דקות. ולא פעם היו מזרזים אותו כי צריך להגיע לכיתה וכי יש עוד המון ילדים. ולמורות שלו היה התחושה שזה מאוד מפריע לו שאנשים מעירים לו על זה. אז הם שאלו אותו והוא יכול היה לכתוב, והרצון שלנו היה שהוא יכתוב בעצם הודעה לצוות. והוא כתב, והמחנכות שלו שלחו את ההודעה הזאת לכלל הצוות בבקשה, הוא ביקש שם שהוא יודע שהוא הולך לאט והוא מבקש שלא יעירו לו על זה, זה מפריע לו, זה קשה לו, ושהוא מבקש שיהיה לו חופש הליכה. זה היה הניסוח שלו, שיתנו לו חופש הליכה כמו שהוא צריך. אז זה ככה מדגים גם את את המחויבות שלנו ואת באמת החיפוש שלנו אחרי היכולת להרחיב, לתת עוד חלונות הזדמנות, עוד הרחבה של דברים. ואתם למשל, זו דוגמה מצוינת, כי יכולנו גם להגיד לא, זה בלתי אפשרי, כי זה מצריך, זה אתגר גדול, צוות מתגייס, אם אנחנו ביציאה החוצה אז יש כמעט צוות אחד על אחד היום, בגלל שאנחנו חוזרים לפה אז טיפה פחות, אבל זה לא הצוות שיש פה ביום שישי, זה ברור שהצוותים בכיתות נדרשים ועושים את זה בשמחה, להתגייס באופן מיוחד כדי שנוכל לצאת לפעילות היוצאת דופן הזאת. ומצד שני, אנחנו מאפשרים בעזרתכם הרחבה של חוויית חיים, כי תלמידים נמצאים פה 10 שעות ביום, מרבע ל-8 עד רבע ל-5 כל יום, כמעט כל החגים, כל החופשות שיש במשרד החינוך, עד ה-15 לאוגוסט אנחנו עובדים. אנחנו נתח החיים שלהם בהרבה מובנים ובהרבה מקרים, ולכן התפקיד שלנו לא רק ללמד מיומנויות, אלא לאפשר גם חוויות חיים. ואחת מחוויות החיים שאתם מאפשרים לנו, זה זה. זה לא מובן מאליו, הרבה משפחות לא יכולות, לא רק בגלל הג'יפים, בגלל העניין של היציאה, המפגש עם אנשים חדשים, לראות איך מתנהלים בתוך סיטואציה שהיא פחות מוכרת, להתנסות בדברים שלנו נראים טריוויאליים, מבחינתנו זה לא. אז אתם מאוד עוזרים לנו בעניין הזה של לפתוח עוד חלון הזדמנויות, לפגוש אתכם, לנסוע בג'יפים שלכם, לחוות את החוץ, לחזור לפה, לחוות אתכם פה, זה חוויית חיים מבחינתנו, אז אנחנו מאוד מודים לכם. זהו. נעבור לתדריך. שאלות? אני פה.